בחודשי הקיץ, בחודשי הקיץ, כמו חגב בית הקיץ, ויש אדם שם. ובחורף הנמלים מתכנסות מתנעת ברכושם מחלות לאט את הרכוש ואת החורף מחלות לאט לאט כמו נמלים בחודשי הקיץ, בחודשי הקיץ, כמו חגב בית הקיץ, ויש אדם שם. והחגב בחורף שר לפתחים פליטה מזיכרונות העונה. בחודשי הקיץ, סבתא, שיהיה לך המון אושר ובריאות ושיהיה לך יום הולדת שמח. אני אוהבת אותך סבתא, אמא יקרה, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב. אני מאחלת לך שתהיי תמיד שמחה, שתהיי מאושרת, שתסתכלי לכל הילדים והנכדים שעכשיו עומדים סביבך, ושהלב שלך יתמלא באהבה. אוהבים אותך המון המון המון, מאחלת לך רק שמחה, בריאות, כמו שאלה חמודה פה אמרה. אוהבים אותך מכל הלב. סבתא, שיהיה לך המון אושר ובריאות, והמון מתנות ועוגות, ושיהיה לך יום הולדת שמח. מזל טוב סבתא, שיהיה לך המון בריאות ואושר, ושיהיה לך המון שמחה, ושיהיה לך המון עוגות והמון מתנות והמון בלונים,
ושיהיה לך שמחה ואושר ובריאות, ושיהיה לך להם זהב. שיהיה המון המון מזל טוב, חווה, באמת, עד 120 מכל הלב. המון המון שמחה ונחת מהנכדים, מהילדים. תודה רבה על כל העזרה שלך ושל שלמה, אנחנו מאוד מאוד מעריכים ואוהבים אותך. ושיהיה באמת יום הולדת הכי שמח בעולם. אמא, המון מזל טוב ליום ההולדת. אני מאחל לך הרבה הרבה בריאות, ואני מאחל לך הרבה עושר. אני רוצה להודות לך על כל מה שעשית בשבילנו במהלך כל השנים. עבורי, עבור נעמי, עבור ערן, עבור רות, עבור הנכדים, עבור הנכדות. את פשוט אמא מדהימה וסבתא מדהימה. לפעמים אומרים על אנשים אין עלייך או אין עליך. במקרה שלך, באמת אין עלייך. את פשוט יוצאת מגדר הרגיל, בדאגה שלך, במסירות שלך, הרצון שלך שכל דבר יבוצע בצורה הכי נכונה והכי טובה בשביל כולם. אז שוב פעם המון המון מזל טוב, ושיהיה לך רק טוב בחיים, שיהיה לך המון המון חיוכים והמון המון חוויות טובות, ורגעים כאלה קטנים של הנאה ושל שלווה ורוגע ונחת. אז נשיקות וחיבוקים, ואוהבים אותך כולנו. סבתא, לכבוד יום הולדתך ה-70, נברך אותך בשלל איחולים, אך בחרנו להתחיל בטיפ לחיים טובים. תפסיקי לעשות הכל בשביל אחרים, כי בינינו הגיע הזמן ליהנות מהחיים. בגיל 70 נגלה לך סוד. זה בדיוק הזמן לפתח תחביבים וליהנות מהם מאוד. ועכשיו, שקד תעבור לאיחולים. ראשית כל, המון בריאות ואריכות ימים. שתהני מהחיים בכל רגע ומכל רגע בחיים. שיהיו לך רגעי נחת והנאה מהנכדות וגם מהנכדים. שתמיד יהיה לך כוח להמשיך לבשל לנו מגוון מתאמים ומנות שעושים לנו רגעי אושר וים של הנאות. אוהבות המון, שקד ואוסנת. לאחותי היקרה, מזל טוב ליום הולדת, מאחלת לך ולכל המשפחה בריאות איתנה, נחת, עושר והצלחה, שכן ירבו רק שמחות. כל טוב, מרחל אחותך. לחווה, אחותי היקרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-70, אני מאחלת לך הרבה עושר, תרבי הרבה נחת מהמשפחה שלך, מהנכדים שלך המתוקים ומכולם, והכי הכי הכי חשוב, הרבה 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 בריאות ונחת, ותמשיכי להיות כמו שאת, הרבה אושר לך ולשלמה ולכולנו, ושניפגש בימים ימים הרבה יותר טובים ושמחים. ביי. לחווה אחותי היקרה, מזל טוב ליום הולדתך, שפע ברכות ואיחולים נדרים. אני מאחל לך הרבה הרבה בריאות איתנה, ברכה והצלחה בכל חייך, שנתראה תמיד בשמחות ושירבו השמחות במשפחה. גם מאחר ואילנה היא הצלמת שלי, אז הברכה שלי וגם של אילנה, שמצטרפת למזל טוב, עושר, שמחה, ברכה והצלחה, בהגשמת כל משאלותייך לטובה. אמן ואמן. חווה יקרה, מזל טוב ליום הולדתך. תמשיכי להיות אמא נהדרת, רעיה מקסימה, סבתא הכי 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 טובה שיש בעולם, ואחות, פשוט אחות לתפארת. אז תמשיכי להיות מי שאת, מאחל לך בריאות איתנה, הרבה מזל טוב, שיהיה לך הצלחה בכל דבר, וכל שתבקשי, לויי, אוהבים אותך, סרי ויורם, ושוב, מזל טוב. לסבתא, הרבה הרבה מזל טוב. אנחנו אוהבים אותך ומראינו שתמיד תהיה פנויה ומאושרת, וגם קמי.
סבתא, אני מאחל לך המון בריאות, אושר ואושר, שיהיה לך נחת מכולנו, מהדדים, מהנכדים, ואוהב אותך המון. עכשיו תהפכי לסלפי. מזל טוב, אמא. אני אוהבת אותך המון המון המון. את האמא והסבתא הכי מדהימה שיכולה להיות. אנחנו כולנו זכינו, מעריכים אותך, אוהבים אותך. תודה על כל מה שאתה עושה בשבילנו. אין עלייך. מזל טוב. מזל טוב, סבתא, עד 120. המון רחץ, שמחה, שאתה מכיר ומשרת. תודה רבה על כל מה שאתה עושה. אנחנו אוהבים אותך. מזל טוב למודלת שבעים! אוהבת אותך נשיקות? אתם איתי בריאה, כל המשפחה לצידך. אוהבים אותך המון, גם רומי. נשיקות. מולדת שמח! חווה, מזל טוב לרגל חגיגות ה-70, וכמו שאני נוהגת לאחל, כל שתבקשי לא יהי. אז תבקשי טוב ושיהיה לך רק טוב. המון מזל טוב, יום הולדת שמח. אמא, מזל טוב, בת 70. כבר לא ילדה, אבל אני מאחל לך לעוד 70 שנה של בריאות, רגעים משמחים ומענים, וכיף אחד גדול. אני רוצה להגיד לך המון המון תודה. גידלת אותי וליווית אותי עד היום, לא מובן מאליו, ובכלל את בן אדם מאוד מיוחד, שקט, צנוע, תמיד מקבל, עם לב ענק. אז לגיל 70, רוצה לתת לך 70 נשיקות ו-70 חיבוקים, ולאחל לך רק דברים טובים שיקרו לך עם עצמך, ולך עם המשפחה ולכולנו ביחד. נשיקות וחיבוקים. אני מאחל לך המון מזל טוב ליום ההולדת. גיל 70, מי היה מאמין? את סבתא לתפארת לפחות פעם בשבוע אותנו מבקרת. תמיד מחזקת ומשבחת בדברים מדהימים, ונענקת אותנו ומריפה חיבוקים. אאחל לך עד 120, סליחה, 140, שזה 70 כפול 2, אפילו 210, שזה 70 כפול 3. אגלה לך משהו, סבתא, הגיל זה רק מספר. הכי חשוב שתישארי אותו דבר. תמיד תזכרי. רחניני בום בום.